you'll be able to contribute to the building of the Jewish people. אנחנו נמצאים בתקופה מאוד מאוד מיוחדת. We're in a very, very special period of time. אני חושב שאולי מעטים הזמנים שבו עם ישראל עמד למבחן כוח ואמונה כמו בימים האלה שאנחנו נמצאים. Very few periods of time historically have the Jewish people been able to stand with so much strength as a united nation like we're standing today. ולכן כל מי שחי בתקופה הזאת, כל מי שקיים בו, צריך לשאול את עצמו מה התפקיד שלי בדבר הזה. בגלל שעם ישראל יש לו הרבה משימות, שכל אחד צריך לשאול, אני נמצא היום במקום מסוים, ואז לקבל החלטה, ולפי זה ללכת. הרבה פעמים יש הרגשה שמי שעושה את המלחמה זה החיילים שנמצאים שם. הם נמצאים, באמת הם עושים עבודה חשובה, ודאי שיש שם מסירות נפש מדהימה, ואני שומע מהחיילים של פה, במכון מאיר, ונסענו לבקר את כל החיילים, ואנחנו רואים שבאמת זה לא קל להיות חייל. היינו בגולן, עלינו שם לחרמון, ושם פגשנו חיילים. איך כמה קר שם, קר ורוח, ואז זה הגשם, באמת, והם עומדים ושומרים. זה שהיינו שם, היינו שבוע אחרי זה בבארי. כן, ושם אתה רואה את כל המלחמה, אנשים יוצאים עם הטנקים, נכנסים, ובסכנת חיים, ממש סכנה. אבל הם הולכים קדימה באמונה, בשמחה, הרבה גאווה, שעם ישראל זוכה להיות מי שמתקן את העולם להיות יותר טוב. זה החיילים. אבל הרבה פעמים אנחנו אומרים, רגע, ומה אנחנו? אנחנו יושבים עכשיו פה. נראה לי שנעים לכם, נכון? נכון, לא קר. לא חם מדי, נכון, עוד מעט הולכים לאכול ארוחת צהריים, נכון, יש דברים ממש נוח לנו, אז איך אנחנו צריכים להרגיש? צריכים להרגיש שאנחנו לא זכינו להגיע או שאולי בדיוק הפוך. אני רוצה לספר לכם איזה סיפור אחד, כן, סיפור אחד שייתן, אני חושב, ייתן לנו את נקודת מבט על התפקיד של כולנו. הבן שלי, בנצי, שהיה לפני זה שנה שעברה, הם חזרו משליחות בסף אמריקה, הם היו בברזיל 3 שנים. והם חזרו לכאן, כדי לחזור לארץ ישראל, ירושלים, והוא תכנן כל השנה לשבת ללמוד תורה. ולא, מי למחרת שמחת תורה? עד היום, בעזה. הוא בא כמה ימים, יומיים, חוזר, וזה. ויש לו משפחה עם ילדים, וברוך השם. ואנשים הם בכלל גיבורות משהו. ממש, להחזיק ולגדל ולעשות. בקיצור, הוא סיפר לי סיפור. אני אספר לכם את הסיפור, ואחר כך אני אגיד לכם למה זה קשור למה שאמרתי. התפקיד שלו זה בשריון. בשריון הוא נהג בטנק. טנק דרייבר. המטרה של הטנקים בעזה זה להיות כיפה כזאת שמגינה על החיילים.
to protect the infantry soldiers. שאם הם נכנסים לבית או נכנסים למקום, אז יש את המסוקים שנמצאים למעלה. We have helicopters above. יש את התותחנים שיורים מרחוק. ויש את הטנקים שממש עומדים לפני החיילים. כן, והם עובדים ביחד. And they're working together as a group, as a team. כן, עכשיו, הוא סיפר לי, את הסיפור הזה, הם הגיעו לאיזשהו מקום עם הטנק, והיה צריך עכשיו לנסוע עם הטנק ימינה. פתאום התברר שההגל לא עובד. לא עובד, ההגל לא עובד, אי אפשר ימינה, אי אפשר שמאלה, אפשר רק קדימה או אחורה. ויש שם אש, יש חילופי אש, יש יריות. The Arab forces are firing at them. והסכנה הייתה סכנה באמת גדולה מאוד. הם נכנסו בתחת לטנק כדי לראות מה קרה. They were certainly under the tank to see what's going on, to see if they can fix something. כן, ומצאו שאחד החיבורים עם איזה בורג בגודל כזה, with a screw which is so large, שנשבר. ואז עם אלה לא היה חיבור בין ההגה, אין הגלגלים. אז הם שאלו, מה עושים? איך עושים? הם נמצאים תחת אש. כן, מה עושים? בקיצור, בחור אחד, אני לא יודע מי זה היה, אמר, יש לי רעיון. ניקח, יש לנו מאחורה של הטנק, יש חוטי ברזל ארוכים כאלה. ננסה להשחיל את החוט ברזל לחור הזה איפה שהיה, כן, ואולי זה ילך. נראה, אף אחד לא עשה דבר כזה, אבל בוא נעשה להזיק טנק כזה עם חוט ברזל, לא פשוט. בקיצור, הם עשו את זה, והחליטו שהם לא עושים הרבה כוח על ההגה, כדי לא לשבור את הזה. אז הם נוסעים קצת אחורה, קצת קדימה, קצת אחורה, קצת קדימה, והם יוצאים מהשטח של האש. והם עושים את זה, זה לקח להם חצי שעה או יותר כדי לצאת. אבל אחרי שעתיים, כבר מחוץ לזה, הגיע הטנק למקום שבו היה את המקום שבו מתקנים טנקים. ואז נכנסו לשם, ואנשים שם מהחימוש, אמרו שאף פעם הם לא ראו בחיים, טנק שנוסע על חוט ברזל. אבל השם היה איתם, וברוך השם, היה להם סייעתא דשמיא. דבר ראשון, סייעתא דשמיא שיש להם את הרעיון הזה בכלל. ואחר כך להצליח לעשות את זה. ואחר כך לנהוג קדימה אחורה, ולא נקרע החוט, ובסוף מגיעים. ברוך השם, באנגלית זה נשמע אפילו יותר טוב. זה נראה כמו, אתה יודע, BBC, ככה. להבדיל. טוב, נכון, BBC, אבל יש את, BBC זה של האנגלים, נכון? נכון, זה באמת צריך לשיר הצידה, אבל, טוב, איזה יש? פוקס, זהו, חיפשתי את פוקס, בסדר. בקיצור, מה אני ראיתי, מה אני רוצה לתת משל פה? תשימו לב, ודאי כולכם ראיתם פעם טנק, נכון? דבר גדול, גדול, הוא נראה לי שפחות או יותר בגודל של החדר הזה, נגיד, נקרא לזה ככה, זה יותר קטן, אבל באופן כללי זה הגודל. וכמות המכניקה שמפעילה את הטנק, ולהפעלת הצריח, והתותח, והכל הזה, והזחלים של הגלגלים האלה, ארוכים, השרשרת, בקיצור, מלא עוצמה, מלא כוח, מלא כוח, בקיצור. ולפעמים חסר בורג אחד. בורג אחד חסר. בורג אחד, ושום דבר לא זז. אז אם אתה ישראלי כזה שיש לו רעיונות, אולי תציל את זה. אז בסדר. אבל להבין, אנחנו, אתמול היה אצלי חייל. ואמר לי, פה מכאן,
אמר לי, אני מרגיש לא טוב, למה? בגלל שאני לא נכנס פנימה להילחם. אני יושב מאחורה כדי לראות במסך את איך קוראים לזה, המטוסים המצלמים האלה, הכטב"מים. To watch these drones. They're taking pictures. כן. Is it called drones? והוא אומר, אני מרגיש שאני לא עושה את זה. And I feel that as if I'm not really participating in the war. בגלל שאני נמצא שם מאחורה בבאר שבע. ושם אני רואה את המסכים, וזה נמצא שם. How these planes were operating, taking pictures. אז אני סיפרתי לו את הסיפור על הטנק. So the Rav told them the story of the tank story that. ואמרתי לו, תדע לך, you should know. בלי שכל חייל, במקום שהוא נמצא בו, לא עושה את התפקיד המדויק שלו, יכול לתקוע את כל העסק כולו. והיום ברוך השם הגענו למצב שבאמת שהצבא בנוי בכך שיש שיתוף כוח בין, כן, מהשמיים, מהים, מהזה, שצריך להיות מדויק, וצריך לראות את הכל. את הביג פיקצ'ר, זהו, לראות את הביג פיקצ'ר, זה העניין. ולדעת שכל ביג פיקצ'ר, תמונה גדולה, כל זה יש לו מקום מדויק. מדויק. פעם אמר לי מישהו, שהוא זוכר מספר טלפון, אבל הוא שכח את המספר, הוא שכח באמצע איזה מספר. אז הוא אמר, טוב, נמציא איזה מספר, קדימה יעשה. צריך להיות בדיוק, זה מספר 3, תעשה מספר 3. ולכן, אני רוצה לומר את זה עוד שלב. אמרנו על אלה שנכנסים, עכשיו אני רוצה לומר על אלה שנמצאים מאחורה, ועכשיו אני רוצה לומר שמי שיושב בבית המדרש, ולומד תורה. ולומד תורה, לא תורה קטנה כזאת, אלא תורה שרואה את כל עם ישראל לכל הדורות שלו. ההשגחה האלוקית במשך כל הדורות. הכוח שהלימוד הזה נותן, ולא רק נותן לעם ישראל, ולא רק לחיילים, ולא רק ליהודים שבכל העולם, זה דבר שבלעדיו אי אפשר לנצח. היו ימים שבהם היו מלחמות שהמנהיגים לא ידעו בעצם למה הם הולכים בלבנון או משהו. היו הרבה יותר נפגעים, היו הרבה יותר תקלות, אבל ברגע שאנחנו יודעים, כמו שקרה עכשיו, שאנחנו ראינו שהרע הזה צריך לגמור אותו, זה נותן לכל החיילים בכל המעגלה את האמונה, הולכים לדבר הזה. וזה, כל אחד הוא בורג. אז יש כאלה שאולי ישנים בפנימיה ושמים חוטי ברזל כדי להשלים את החור. So maybe in your dormitory room you'll take a little iron piece and you'll fill in the missing gap. אבל הכי טוב זה לבוא עם הבורג. Come with this group, go to the Beit Midrash and learn Torah. וזה יהיה טנק גדול, טנק שעושה הרבה. That'll be a big tank that does a lot. וצריך לדעת, הרי יש ביטוי שאנחנו אומרים, עברנו את פרעה, if we passed the matters of Paro, נעבור גם את זה. We will also pass this. ככה אנחנו אומרים, מה הכוונה? אברהם אבינו שואל את הקדוש ברוך הוא, במה אדע כי ירשנה? והשאלה היא מה פה, שאברהם לא מאמין, הוא צריך לקבל... אתה לא מאמין בקדוש ברוך הוא שאמר לך? אלא הכוונה היא אחרת. מה שאברהם שאל, זה איך, אני ודאי מאמין גדול, אבל האם יש גם בעוד 2000 שנה, העם שלי, הנכדים שלי, הבנים שלי, גם הם ידעו שהם שייכים רק לארץ ישראל? הרי למשל היה לנו רומאים, יוונים, פרסים, בבלים, מצרים של אז, איפה הם כולם? נגמר החלום, נגמר הכוח שלהם. אז אברהם אבינו אומר, אולי גם חס ושלום זה גם יהיה אצלי ככה?
כן, ואז אומר לו הקדוש ברוך הוא, תדע לך, אתה צודק. אי אפשר לבוא ולתת עכשיו, לשבת, מה יקרה? יבואו יהודים, הנכדים, הבנים של הנכדים וכן הלאה, התחילו להרגיש, הכל טוב, הכל מגיע לנו. ואז אנחנו נבוא ונגיד, אם ככה, אז בוא נחפש מקום שמרוויחים בעוד יותר. קנדה, נאכל מילקי בברלין. כן. כל מיני דברים, מה מחזיק אותנו פה? אומר הקדוש ברוך הוא לאברהם, ידוע תדע, כי גר יהיה זרעך, בארץ לא להם, ועבדום, ועינו אותם, ואחרי זה תצא ברכוש גדול. מהו הרכוש הגדול? הרכוש הגדול הוא לא רק כסף, הרכוש הגדול זה, יש לכם עכשיו ערך, משהו שעכשיו אתם מבינים. אתם מבינים שאתם חיים וקיימים רק בזכות ההשגחה האלוקית. אם אתם חושבים שמה שמחזיק אותנו 2000 שנה, 3,000 שנים, זה החוכמה שלנו, שזה עד כמה אנחנו מוכשרים, הרומאים והיוונים, וזה לא היו פחות חכמים. אלא אם אנחנו נמצאים, ואנחנו חווים את זה, שפרעה, כל 10 המכות, למען תדע כי אין כהשם אלוקינו, לדעת, את עם ישראל יצא רק בזכות האמונה שלהם, ויאמינו בהשם. זה יביא אפשרות לעבור את כל ההיסטוריה, לעבור את ההיסטוריה עם כל הצרות, ולדעת שרק ככה אנחנו חיים. וזה מה שאנחנו אומרים, והיא שעמדה. מה זה הפרומס הזה? ברית בין הבתרים. אותו דבר, מה שריבונו של עולם אמר, שאתם תעברו דברים קשים, אבל אחרי כן יצאו ברכוש גדול, ההבטחה הזאת עמדה לאבותינו ולנו. שלא אחד בלבד עמד עלינו לכלותנו, אלא שבכל דור ודור עומדים עלינו, והקדוש ברוך הוא מצילנו מידם. זהו, עכשיו תרגמנו הפוך. מצילנו מידם. נו. יש אנגלית יותר טובה משלי, מצאתי אחד כזה. אז זה דברים גדולים. לכן כשאנחנו יושבים פה, בירושלים, בתקופה של גאולה, בזמן שבו מתבררים דברים מאוד יסודיים. מי אנחנו? לאיפה אנחנו הולכים? אתם פוגשים חיילים בצבא, הם רוצים ציציות ללבוש. המון, אחי, לא someone, everyone. ציציות, הם באים ועושים שרים, אני מאמין, או עם ישראל חי, או כל הדבר הזה, זה זמן מיוחד מאוד. ולכן כשאנחנו מתפללים מתפללים לקדוש ברוך הוא, שבעזרת השם יהיה האלו שעומדים עלינו, כל הרשעים האלה, יסתלקו מן העולם, ועם ישראל ישכון לבטח, ונזכה לגאולה שלמה. אמן. ועוד דבר, היום אנחנו יודעים שעם כל מה שדיברנו, יש עוד דבר אחד שחייבים להזכיר אותו, וזה הנושא של החטופים. חלק מהצער הגדול שלנו היום, זה הצער של אותם נשים ואנשים וצעירים שנמצאים בחושך מתחת לאדמה בעזה במשך 3 חודשים כבר, ומעל יש את הרעש של הפצצות כל הזמן, ושומרים עליהם רשעים שמתעללים בהם, ומפי מה ששמענו הם אוכלים מעט מאוד, והם לא מקבלים טיפול רפואי, והרשעים משתמשים בהם כמו הגנה עליהם, כדי שאם יזרקו פצצה יהרגו גם חטופים.
then the hostages will be killed. וזה ממש, תחשבו איזה פחד, איזה פחד זה. איזה, גם הם לא יודעים מה קרה 3 חודשים. עדיין אנחנו שם, אוכלים בבוקר חצי פיתה, ואוכלים בערב קצת אורז. זה דבר שצריך להתפלל עליו. ולכן צריך לדעת שהיום אחרי הצהריים יש עצרת. יש עצרת בכותל. להתפלל לשלום החטופים ולחזרתם הביתה. ולרפואת החיילים. נכון, ולהצלחת חיילי צה"ל בכל. לכן גם מי שלא הולך חשוב בזמן הזה ב3:30, 4 להגיד כמה פרקי תהילים. Devote your Torah learning for the safety of the soldiers and the success of the soldiers. נכון, ואז להיות חלק מתוך עם ישראל. ואז כשעם ישראל כולו ביחד מתפלל, אז הקדוש ברוך הוא ישמע תפילתנו בעזרת השם, ונזכה ושבו בנים לגבולם. אמן, אמן. שכוח רב מאיר טועה ברת'ינק. זה נחת